טורניר E555. רובי טנדם איילנד, זה הקנייה הכי טובה שעשיתי אי פעם בחיי. כדאי לכם. יופי. הנה, אין לך באתר כבר איזה. מסלט טוב. בתוך הקייק. בתוך הקייק. הנה, אתה יושב עליו. לא, זה שלי. אני לא לקחתי אותו, השארתי אותו בתוך הקייק. נחק אותה ניר! חשבתי לשבת מאחורה. האדום הזה. אוקיי, כיף. רגע, זה צילם קודם? כן. בטוח. עכשיו לא מצלם, לא? עכשיו זה מסביר, זה מאוד חדש. תמיד מהבב. Eye of the tiger. מנשוק, מנשוק על הטרמפולינה, הדרוש. קפטן ג'ק.
איך שאתה רוצה. זה אותו כסף, אותו כסף. עדיף הרוח, הרוח תייצב אותך מול גלים. רוח היא הרבה יותר עוזרת. בסדר? לעזוב אתכם? תהנו. אני אלך לאשתך. ביי בטלפ אלה. הכל בסדר, עכשיו הכל בסדר, שאני פה הכל בסדר.